הטיול השנתי המסורתי של היחידה להתנדבות יצא השנה לצפון הארץ, כאותודה והערכה מהעיר קריית אונו למתנדביה. מתנדבי הטלוויזיה הקהילתית הצטרפו לטיול, ליתר ביטחון לקחו מצלמה ופגשו במתנדבים הארגונים השונים. מצטרפים כבר פעם שנייה לטיול, שנה שעברה היינו גם בטיול מאוד מאוד יפה לעיר חולון, וכיף לנו, אנחנו מאוד נהנים. איך זה להיות זוג מתנדב? זוג נשוי מתנדב? אני לא חושב שזה קשור לזוגיות, כי כל אחד מאיתנו מתנדב בתחום לגמרי שונה, אבל ביחד, עם העובדה שאשתי מתנדבת בגן ילדים ואני עם מבוגרים, ממוצע הגיל מסתדר. הטיול החל בקיסריה, המשיך לעבר אצבע הגליל, ארוחת צהריים בקיבוץ המיד, ולסיום, סיור על גדות הירדן. טיול היום הוא נהדר, תמיד כששרה מארגנת ואסתר. אז זה טיול מוצלח, במקומות מעניינים מאוד. המדריך יוצא מן הכלל, נהנינו מהטיול, הכל היה 100%. יש לו פה מפיק מרגליות. תמיד מצטרפים יחד ונקווה שיהיו עוד הרבה טיולים כאלה.